בעידן הסוגד לרזון ורואה בגוף שדוף עם עצמות בולטות את מודל היופי המושלם, עולה שכיחותה של מחלת האנורקסיה. אנורקסיה נרבוזה, יחד עם שאר הפרעות האכילה, לרבות השמנה, הפכו לתופעה נפוצה החל מהמאה ה-20. הסיבות לשינוי היחס לאוכל נעוצות בשינויים תרבותיים שהתרחשו בהיסטוריה המודרנית. מה הם מאפייניה של המחלה? עד כמה היא נפוצה? מי נוטה לחלות בה ומדוע? על כך בסרטון הבא. אנורקסיה נרבוזה היא אחת מהפרעות האכילה השכיחות ביותר במאה ה-20, שביניהן נמצאות הבולמיה נרבוזה, אכילה כפייתית, וכפי שציינו, אנורקסיה נרבוזה. המאפיין את המחלה זה בעצם רצון עז לירידה במשקל, הרעבה עצמית והפרעה בדימוי הגוף. הרצון להרעבה עצמית בא מתוך המחשבה שאם אני רזה, אני שולטת בעצמי, אני מקובלת יותר, מוערכת יותר, אהובה יותר ומצליחה יותר. התסמינים העיקריים או הסימפטומים העיקריים של מחלת האנורקסיה נרבוזה הם קודם כל ירידה במשקל שהיא מתחילה בתור ירידה איטית, מגיעה לאט לאט עד למצב של שלדיות, של איבוד משקל גוף, שבעקבותיו ישנן הפרעות נפשיות וגופניות שונות. קיימת ירידה במצב הרוח, עד מצב של דיכאון קליני, וכן פגיעות גופניות שונות, שחלקן הן הפיכות וחלקן בלתי הפיכות. איך אנחנו יכולים לדעת שבעצם נערה מתחילה בהפרעה הזאת או במחלה? אז קודם כל, הנערה תתחיל להימנע מלאכול בקרב משפחתה. היא תהיה עסוקה באופן כפייתי בספירת קלוריות. בנוסף לכך מופיעה הסתגרות חברתית. נערה שהייתה עליזה ושמחה לא תלך יותר למסיבות חברתיות, לחברים, אלא תסתגר בחדר, תעשה יותר ויותר עצובה. ככה שחשוב מאוד לשים לב לכל הסימפטומים האלה, וכמה שיותר מהר להביא אותה לטיפול. אם על ידי פנייה לרופא משפחה שיאבחן את הירידה במשקל ואת המצב הגופני, או לאחות בית ספר, לפסיכולוג ולפסיכיאטר שמטפל בהפרעה הזאת. הטיפול הינו קודם כל טיפול בהעלאת המשקל. אם על ידי האכלה בצורה מאוד רפואית, או במידה וזה לא הולך, אנחנו משתמשים לעתים בהאכלה על ידי זונדה, על ידי צינור שמוחדר ישירות לקיבה. הטיפולים אחרי עלייה מסוימת במשקל יהיו טיפולים פרטניים, פסיכותרפיה פרטנית ופסיכותרפיה משפחתית. חשוב מאוד לטפל במשפחה כולה, כי אנחנו יודעים שחלק גדול מההפרעה נובעת מאיזושהי פתולוגיה משפחתית. לא רק שינוי של הנערה וההפרעה שלה, אלא של ההפרעה המשפחתית, ביחסים בתוך המשפחה ובצורת התנהלות המשפחה. חשוב מאוד גם טיפול קבוצתי או טיפול קוגניטיבי. היום משתמשים בעיקר בטיפול ב-CBT, שזה אומר שינוי תפיסות מעוותות והקניית ערכים תקינים לגבי תפיסת העולם ותפיסות מעוותות שקיימות אצל אותן נערות.